שלום לכולם. אנחנו רוצים לדבר על הנושא שנקרא אומנות הענה. אין ספק שאחד מן הצרכים החזקים המרכזיים שבאדם, הצורך ליהנות. הדבר הפשוט הזה שנקרא הנאה. כל אדם מטבעו מחפש לבנות לעצמו חיים, מלאי הנאות, מלאי אטרקציות, שעשועים. אדם מחפש לגוון את החיים בכל מיני דברים שגורמים לתענוגות. אדם מנסה לייפות את חייו בכל מיני דברים שמדברים אליו, שמהנים אותו. כנראה שבורא העולם יצר את האדם בצורה הזאת, כיצור שזקוק לחיים של הנאות, כיצור שזקוק לרפד את החיים שלו, בדברים שמעבר לחיי השגרה הרגילים. אנחנו אנשים שמחפשים הנאות, אנחנו אנשים שבמידה מסוימת גם רודפים אחרי הנאות. ומי מאיתנו לא היה רוצה חיים יפים שמלאים, מלאים באטרקציות והנאות מהנאות שונות. אני הייתי רוצה ברשותכם לשוחח על הנושא הזה, ולנסות לבדוק אותו ממספר היבטים. מה זאת בכלל הנאה? איך בונים הנאה? איזו השפעה יש לכל מיני סוגים של הנאות על החיים שלנו, ובעיקר על התוצאות לטווח רחוק, טווח קרוב וטווח רחוק, של אותם הנאות שאנחנו כל הזמן מייבאים או מייצרים לעצמנו. אז בואו נתחיל ונדבר קודם כל ונאמר כמה דברים בכלל על האדם, על המהות הזאת שנקראת אדם, ומתוך זה נבין גם מה זאת בעצם הנאה ואיך בונים חיים של הנאה, הנאה אמיתית. ובכן, כשאנחנו קוראים בתורה על בריאת האדם, התורה מתארת את בריאת האדם בצורה מאוד ציורית. כתוב, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים. זאת אומרת, אלה דברים שכבר דיברנו עליהם מספר פעמים. אנחנו יודעים שהאדם הוא יצור כפול, יצור שמורכב משני חלקים, מגוף ונשמה. עצם היותו של האדם יצור גופני, קרוץ מחומר. עצם העובדה הזאת עושה אותו ליצור שיש לו צרכים גופניים, שיש לו תוואים שנובעים מתוך הגוף. האדם בראש ובראשונה הוא יצור שנברא עפר מן האדמה. ויש לאדם את אותם האינסטינקטים, את אותם הצרכים, את אותם הרצונות, שיש לשאר היצורים שקרוצו מחומר. אם אנחנו משווים את האדם לבהמה, אז האמת היא שמבחינה חומרית, מבחינת הגוף, אין הרבה הבדל. זה לא כל כך נעים לומר את זה, אבל למעשה במהות ההבדל היחיד זה רק בצורה החיצונית. נכון שיש כל מיני תפקודים ויש כל מיני איברים שהם שונים בינינו לבין מה שיש אצל בעלי החיים. אבל מבחינה עקרונית, מבחינה מהותית, האדם הוא שווה ערך מבחינה גופנית לשאר בעלי החיים. מה שבכל זאת מבדיל את האדם מן הבהמה, מה שעושה אותו לכל כך מיוחד, זה בעצם היותו יצור שיש בו גם חלק רוחני, וזאת הנשמה. ולימדונו חז"ל רבותינו, שלמעשה הנשמה היא חלק אלוה ממעל, היא החלק הגבוה, היא החלק המרכזי, היא בעצם הדבר שעושה את האני של האדם, היא הדבר שמבדיל אותו מיתר הנבראים. את הנשמה רגע אנחנו נשאיר בצד ונדבר רגע על הגוף. אנחנו יודעים שלגוף שלנו יש כל מיני צרכים. לצרכים אנחנו קוראים בלשון של היהדות, בלשון התורה, יצרים. יצרים, אפשר להשתמש גם במונח תאוות. יש באדם המון יצרים והמון תאוות, והם אלה שמפעילים אותו, הם אלה שמניעים אותו, איתם הוא חי, ובאמצעות היצרים הוא בעצם מספק את אותם צרכים גופניים טבעיים, כפי שהטבע הפיזיולוגי מחייב. כשאנחנו מדברים על היצרים שבאדם, ישנו ויכוח בין הפסיכולוגים, בכלל בפסיכולוגיה המודרנית או העתיקה, מהם היצרים הדומיננטיים החזקים ביותר שמפעילים את האדם, שפועלים על האדם. חז"ל, כבר אולי גם שלמה המלך, בספר משלי, בספר קהלת, הצביעו על כך שיש באדם שלושה כוחות, כוחות בנפש, כוחות מרכזיים, כוחות דומיננטיים, ששוב, אלה היצרים בעצם והתאוות. אלה שלושת הכוחות המרכזיים שמפעילים את האדם, ואני חושב שבמידה מסוימת גם בפסיכולוגיה המודרנית הגיעו לאותה מסקנה, שאלו הם היצרים החזקים והדומיננטיים ביותר שפועלים באדם. ומה הם? היצר הראשון, היצר הפשוט ביותר, שניתן אולי לקשר אותו ליצר הקיום, אני קורא לו יצר האכילה. יצר האכילה זה דבר כל כך טבעי, כבר תינוק מיום שהוא מגיח אל אוויר העולם, יש לו מין אינסטינקט של יניקה, הוא זקוק לאוכל. אוכל זה צורך אמיתי, זה צורך בסיסי של כל אדם, אבל שוב, זה צורך גופני, ולכן אנחנו מגדירים אותו כיצר, כאולי גם סוג של תאווה, תאווה גופנית. היצר השני, יצר שכולנו מכירים אותו טוב מאוד, יצר הממון, יצר הכסף. הצורך של האדם לרכוש ממון, לרכוש עוצמה, לרכוש רכוש, רכוש מלשון, כן, לרכוש זה מלשון רכוש,
הצורך אולי האובססיבי הזה באדם, כל הזמן לקנות לעצמו קניינים ורכוש נוסף, זה נובע מתוך מידה, מתוך צורך נפשי שקיים באדם, זה גם סוג של יצר או סוג של תאווה. והצורך השלישי, היצר השלישי, זה היצר שלא כל כך נעים לדבר עליו בציבור, אבל זה הצורך הבסיסי שבין זכר לנקבה, אותו הצורך שמביא את האדם להקים משפחה, להביא תולדות וצאצאים לעולם, כפי שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. יש כמובן, אפשר להוסיף לרשימה הזאת תאוות ויצרים שונים ומשונים, אפשר לדבר על קינה, על חמדה, על כעס, על כל מיני דברים, כל מיני דברים שקשורים למידות של האדם, לתכונות האופי של האדם. אבל אין ספק שאם אנחנו עושים כאן איזושהי הכללה של כלל המין האנושי, שלושת היצרים הללו, יצר האכילה, יצר הממון ויצר העריות, עריות בעין, לשון ערווה, כפי שזה מוגדר בלשון חז"ל, אלה שלושת הכוחות הדומיננטיים ששייכים לכל אדם באשר הוא. עכשיו, למה אנחנו מגדירים אותם כיצרים? כשאנחנו אומרים את המילה יצר, את המונח יצר, זה מן הסתם יוצר איזושהי אסוציאציה לא כל כך נעימה. כשאנחנו מדברים בעצם על יצרים, אנחנו מדברים בעצם על תופעה שהיא נובעת מתוך הצורך הגופני הבסיסי של האדם. כל אותם היצרים, במידה מסוימת, הם מהווים נקודת תורפה, נקודת חולשה שקשורה לאישיות שלי. כל החטאים של האדם, כל הנפולות, כל הכישלונות של האדם, אינם נובעים מהנשמה. הנשמה בגדלותה לא מובילה את האדם ולא מייצרת כישלונות ותסכולים ונפילות. הנשמה היא חלק אלוה ממעל, הנשמה היא זאת שמושכת את האדם לחיים של קדושה, לחיים של משמעות, חיים מלאי ערכים, לחיים של קשר עם בורא עולם. הנשמה היא זאת שמדרבנת את האדם לעשות מצוות. אבל לאדם יש, חוץ ממצוות, גם את החלק השני, את הנפולות, את הכישלונות, את מה שאנחנו קוראים בלשון התורה עבירות. וכאן אנחנו צריכים להבין, כל העבירות שהאדם עושה, שהאדם נכשל בהם, הנפילות והכישלונות הם אלה שנובעים מהגוף. הם אלה שנובעים מהיצרים שפועלים עליו בצורה כל כך חזקה, בצורה תמידית, במשך כל ימי חייו. וכשאנחנו מדברים על שלושת היצרים המרכזיים, יצר האכילה, יצר הממון ויצר העריות, אפשר לתת כמה דוגמנות ואפשר להבין איך בעצם אותם כוחות בנפש, אותם צרכים גופניים אפילו, כן? הם אלה שמבילים אותנו ומפילים אותנו בהמון המון חטאים. אנחנו מדברים על יצר האכילה. אכילה זה דבר בסיסי, זה דבר טוב. בלעדי אכילה אנחנו לא יכולים להתקיים. אבל כמה טעויות, כמה בעיות אנחנו גורמים לעצמנו מאכילה מופרזת. מי יכול להעיד על עצמו? מאלה ששומעים אותנו עכשיו. יש מישהו שיכול להעיד על עצמו שהוא באמת תמיד אוכל את התזונה הנכונה, את הדברים הטובים, הדברים הבאמת מזינים, ללא חומר משמר, ללא צבעי מאכל, ללא כל מיני תוספות מלאכותיות של מזון תעשייתי. כמה מאיתנו באמת יכולים להעיד על כך שאנחנו שומרים על תזונה טבעית ובריאה? יותר מזה, כמה מאיתנו יכולים להעיד על עצמנו שאנחנו תמיד אוכלים את הכמות הנדרשת לגופנו? כל אחד מכיר את הסיטואציה הזאת, אחרי ארוחה בשרית ככה, דשנה וטובה. אני מרגיש מספיק מלא, אני מרגיש טוב וסווה. אבל תמיד בסוף הארוחה מתעורר פתאום איזה חשק למשהו מתוק, לאיזשהו כינוח. כל המושג הזה כינוח, משהו מתוק. זה לא צורך אמיתי, זה סוג של תאווה. למה בכל זאת אנחנו זוללים עוגות וגלידות ופיצוחים וכל מיני דברים טובים ונחמדים? למרות שאנחנו יודעים שבאיזשהו מקום זה מזיק לנו. אנחנו משמינים, אנחנו יוצרים עודף קולסטרול, פוגמים במצב הבריאותי שלנו בגלל הפרזה באכילה. כמה נשים מנסות לחזות, כל הנושא הזה של דיאטות, כל הנושא הזה של עיצוב הגוף, כמה אנשים משקיעים בשביל לחזור ולתקן את מה שהם קלקלו בגלל אכילה מופרזת. אלא מה? אנחנו יודעים שהאכילה זאת תאווה מאוד מאוד חזקה. זה משהו שלמעשה מעסיק אותנו כל כך הרבה שעות במשך היום. אנחנו חושבים על האוכל. איך אמרה לי מישהי לא מזמן? אמרה לי, אתה יודע איך אני מגדירה את עצמי? אני אדם מותנה מזון. כל יום אני חושבת על אוכל. זאת אחת שכל היום היא בדיאטות. אני רוצה שתבינו, כן? כל הזמן היא בדיאטות. רק אף פעם זה לא הולך לה. משום שהיא תמיד מתחילה מיום ראשון. אתם מכירים את זה. נתחיל אחרי שבת, נתחיל אחרי החגים. אף פעם זה לא הולך. פעם אחת באיזשהו אירוע ראיתי אותה יושבת מול צלחת עוגות. איך אומרים? היא ירדה על הצלחת ולא השאירה כלום. אמרתי לה, תגיד לי, מה קורה כאן? הכרזת על דיאטה חמורה. היא אומרת לי, לא, אני לא אוכלת, אני רק מיישרת את העוגות, אני מיישרת את המגש. כי פשוט הצורה, כן, לא הייתה מספיק מסודרת, מספיק אסתטית. אז אתם מבינים את הרעיון, נכון? אכילה זה יצר, זאת תאווה מאוד מאוד חזקה, וכשאני לא יודע לרסן אותה ולשלוט בה, אז אני נכנס לבעיות, אני פוגם בעצמי. כשמדברים על ממון, בואו נסתכל בלשון הקודש, מה הפירוש של המילה ממון. חז"ל אומרים שהמילה כסף זה לשון כיסופים, אדם נחשף. כסף בטבעו יוצר כיסופים של האדם, אדם נחשף לדבר הזה. גם המילה ממון עצמה,
בלשון הקודש, כל אות מורכבת מהגיה מסוימת, ממספר אותיות. אז למשל המילה ממון, זה ממם ואבנון. כל אות במילה ממון, יש בה איזושהי כפילות. למשל, המילה ממ, אנחנו כותבים אותה בצורה מלאה, ממ, זה פעמיים ממ. המילה, שוב, עוד פעם, האות ממ, הנוספת, זה פעם, עוד שוב פעמיים ממ. אחרי זה וו, וו, פעמיים וו. ובסופו של דבר הנון, שגם היא כפולה, נון, יש בה פעמיים נון. חז"ל אומרים שכשלאדם יש 100, הוא רוצה 200. יש לו 200, הוא רוצה 400. טבעו של הממון, שיוצר באדם תשוקה. כמה שיש לי, אף פעם זה לא מספק אותי. אני תמיד ארצה כפול, אפשר לראות את זה מתוך המילה עצמה. והיצר של הממון הוא יצר מאוד מאוד חזק ועוצמתי. אני חושב שבמידה מסוימת, אני לא אגזים אם אני אומר, שרוב החטאים ורוב הנפילות של האדם, הם סביב הנושא הזה של ממון. כל הסכסוכים בין בני אדם, 99% מהסכסוכים בין בני אדם, המריבות, הפשעים, לכו לבית כלא, תראו את כל החבר'ה שיושבים שם. אני חושב שברוב המקרים זה סביב הנושא של עבירות רכוש, עבירות ממון, או מה שמסתעף מכך. אנחנו נכשלים בהמון המון דברים שקשורים לממון, לגזל, להונאה. מי שמכיר את חוקי התורה, יודע כמה התורה הקפידה על ישרותו של האדם, על הגינות במסחר. בענייני ממון, הדבר הזה הוא נקודת תורפה מאוד מאוד בעייתית, מאוד מאוד חזקה. ואני יודע שחלק גדול מהנפילות שלי פשוט נובעות מתוך אותה תשוקה ומתוך יצר חזק לכסף. אני לא מזמן פגשתי אדם שפרצו לביתו. אוי, כל כך ריחמתי עליו. מסכן, הוא היה בדיוק בחגיגת בר מצווה לבן שלו. הוא שכר אולם, הביא רקדנים, הביא שם שמחה גדולה מאוד. בשעה שהוא רקד שם ופיזז לו ברחבת הריקודים, פרצו לביתו. כנראה אנשים שהיה להם מידע. הם ידעו על כך שהוא חוגג ואין להם שום, הם לא מסכנים את עצמם. אז הם נכנסו לבית. הם פשוט השחיתו לו את כל הבית. הם גנבו כל דבר בעל ערך, גנבו כספת עם כסף, גנבו שם תכשיטים ומכשירי חשמל ומצלמות דיגיטליות ואת כל הדברים היקרים. ומה שהם לא לקחו, הם פשוט השחיתו בגרזנים, קראו ספות, קראו מזרונים. איך הוא אמר לי? כל כך כאב לו, אמר לי, מה? אנשים יכולים להיות כל כך רעים? תגיד לי, זה באמת יכול להיות? אנשים יודעים שביום השמחה שלי אני שם באולם והם נכנסים לי לבית ועושים לי את החיים, מחריבים לי את ביתי? אמרתי לו, תגיד לי, מה, אתה תמים או שאתה עושה את עצמך? הוא אומר לי, כן, כן, מישהו פעם אמר לי שאנשים מסוגלים למכור גם את הדבר הכי יקר והכי חשוב להם, בשביל, את האנשים הכי קרובים להם, בשביל כסף. במידה מסוימת זה נכון. אנשים נופלים, אנשים נכשלים בגלל אותו יצר שנקרא ממון. אם אנחנו מדברים על היצר השלישי, שאי אפשר להרחיב עליו יותר מדי. אני עובד הרבה עם בני נוער, אני מכיר את המצב. תסתכלו על נושא הזה של גיל הטיפש 10, על המצב של בני הנוער. אנחנו מנסים לבנות מערכת חינוך. אנחנו מנסים להביא בני נוער לבתי ספר ולהקנות להם חינוך וערכים והשכלה. אני חושב שאחד מן הדברים שבעיקר מטרידים אותם ומעסיקים אותם בעיקר בגיל הזה, גם בגיל מבוגר יותר, זה כל הנושא הזה של בינו לבינה, שבין גברים ונשים. זה מין מתח נפשי ומתח גופני ששואב מהאדם המון המון אנרגיות. והמון משפחות מתפרקות בגלל הדברים האלה. בגלל הנושא של חוסר נאמנות, בחוסר מסגרות מסודרות. כל התחום הזה של המתירנות של העולם המתירני, שיצר מצב של בלתי אפשרי להקים משפחה, ויצר מצב של בלתי אפשרי לשמור על נאמנות, שאנחנו מסתכלים על הרחוב בימינו, חוסר הצניעות, הוולגריות והגסות. זה לא מה שהיה פעם, הרחוב של פעם לא היה נראה כמו שהוא נראה היום. וכל אדם, גם אם הוא אינו דתי, מבין שיש איזה גבול מסוים, גבול שבו עברנו את הטעם הטוב. צורת לבוש, צורת דיבור, צורת התנהגות בין גברים לנשים. מי שחושב שאני מגזים, אז שיועיל בטובו ללכת ולהתעדכן בנתונים של המשטרה, בכל הנושא הזה של הטרדות, וכל הנושא הזה של פגיעות אחד איש בזולתו. והדבר הזה הוא מאוד מאוד קשה, אי אפשר לדבר עליו יותר מדי, אבל אנחנו יודעים שקיים כאן איזשהו מנגנון עוצמתי ואדיר, שמפעיל את האדם, שמשפיע על האדם, וחלק גדול מהנפילות והחטאים של האדם והכישלונות, הם קשורים באיזשהו מקום לאותו יצר כל כך גדול, שכבר פרויד, הפסיכולוג הנודע, דיבר עליו, ולמעשה הוא זה שטען שכמעט כל מה שאדם עושה וכל מה שמתרחש במהלך החיים שלו, זה פונקציה ותוצאה שמתקשרת לאותו יצר, שנקרא יצר העריות, אותו יצר חזק. עכשיו השאלה היא כזאת, אנחנו באים ומשמיצים את הדמות הזאת שנקראת אדם, ואנחנו מדברים רק על החסרונות ועל הפגמים. כולנו כאלה, נולדנו כאלה. אז אני רוצה לשאול שתי שאלות. קודם כל, למה הקדוש ברוך הוא בכלל יצר את היצרים הללו? למה הוא ברא אותנו כאלה? הוא יכל לברוא אותנו מושלמים. יש מלאכים בשמיים, אין להם יצרים. אין להם תאוות. בגלל זה הם גם לא נכשלים, הם אף פעם לא עושים עבירות. אין להם טעויות בחיים, אין להם כישלונות, הם יצורים מושלמים שתמיד הולכים בדרך הישרה. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה שגם אני יהיה מושלם, וזה מה שאנחנו תמיד טוענים ביהדות, שבורא עולם מצפה מאיתנו לחיות חיים של שלמות.
אז למה הוא ברא אותי עם כאלה חסרונות? הוא עשה אותי, הוא הכניס אותי לתוך מסגרת כזאת בעייתית, שיש בי יצרים ותאוות, וזה מושך אותי וזה משפיע עליי. ואז אני שואל, ריבונו שלם, אתה עשית את זה, אז מה אתה רוצה ממני? זאת שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אחרי שהמציאות היא כזאת, איך מתמודדים איתה? מה אני אמור לעשות? האם אני אמור להיכנע ליצרים ולתאוות? או שמה אני אמור לנוון אותם, להשליך אותם באיזושהי פינה ולהתעלם מהם? האם זה אפשרי? מה אנחנו אמורים לעשות? השאלה הראשונה, למה הקדוש ברוך הוא בכלל יצר את אותם תאוות ויצרים שבאדם? הגמרא מספרת שאנשי כנסת הגדולה שחנכו את בית המקדש השני, עמדו בתפילה וביקשו ואמרו, ריבונו של עולם, תראה, בית המקדש הראשון נחרב בעוון גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. שלוש עבירות שהחברה היהודית בתקופת התנ"ך הייתה נגועה בהם, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. בית המקדש השני נבנה, ברוך השם. אבל מי ערב לנו שהוא לא יחרב עוד פעם? משום שאנשים אותם אנשים, היצרים אותם יצרים. אז מה עושים? ריבונו של עולם, יש לנו פתרון. אנא ממך. אנחנו מבקשים לך ליצור שינוי מהותי במציאות הזאת של האדם, של העולם בכלל. אנא ממך, ריבונו של עולם, תבטל את אותם שני יצרים כל כך עוצמתיים ובעייתיים. את יצר העבודה זרה ויצר העריות. ריבונו של עולם נענה לבקשתם, והגמרא מספרת במסכת סנהדרין שהקדוש ברוך הוא שחט את יצר העבודה זרה. אני לא יודע בדיוק מה זה ואיך עושים את זה. אבל מדובר כאן באיזשהו צורך נפשי שהיה קיים באדם, לסגוד לכל מיני אלילים ולכל מיני הבלים. עד היום אפשר לראות את זה בארצות מוזרות, משונות, בכל מיני מקומות במזרח ובאפריקה אולי, שאנשים סוגדים לפסלים. אנחנו מסתכלים מהצד ולא מבינים. מה מושך אדם בר דעת הגיוני להשתחוות לפרה? לראות אותה כדבר קדוש. אבל בתקופת התנ"ך גם יהודים היו נגועים בזה. בעולם שחט וביטל, הוא נטרל את אותה מידה, את אותו צורך נפשי שקיים באדם לעבודה זרה. הבעיה נפתרה. אנשי כנסת הגדולה ראו שהדבר המצליח, אז הם אמרו לו, ריבונו של עולם, יש עוד אחד, יותר, יש יצר נוסף, שובב לו קטן, שבגללו נחרב בית המקדש. יצר העריות, עם כל העוצמה, עם כל הבעיות שלו. אנא ממך תבטל אותו. ריבונו של עולם אמר להם, תחשבו טוב, אתם רוצים עולם בלי יצר הרע? אתם רוצים עולם בלי אותו יצר? איך אנשים יוולדו? איך יוולדו ילדים לעולם? איך אנשים יתחתנו? אז אנשי כנסת הגדולה יצאו מנקודת הנחה מאוד פשוטה. מה זאת אומרת? להתחתן ולקיים לקיים את מצוות פרו ורבו, זה פשוט מצווה מן התורה. אנשים יתחתנו לשם שמיים. יקימו משפחות ויביאו ילדים לעולם, כי כך בורא עולם ציווה. זה קיומו של העולם. אמר להם, ריבונו של עולם, אתם רוצים עולם בלי אותו יצר? רציתם, קיבלתם. מספרת הגמרא, ריבונו של עולם שחט את אותו יצר, את אותה מידה, אותה תכונה בנפש, שגורמת לה, לאותה התעוררות, לאותה משיכה, אל בני המין השני. הדבר הזה הוא מדהים. הגמרא מספרת שבמשך שלושה ימים אחרי כן, חיפשו ביצה אחת בת יומה בכל ארץ ישראל ולא מצאו אפילו ביצה אחת טריה. כי מסתבר שכל התרנגולים נתנו גט לתרנגולות. בלשכות הרבנות, אנשים עמדו שם בתור לבוא ולהתגרש. כל אלה שקבעו תאריך לחתונה בגן הקסום, בגן הטרופי, כולם ביטלו את התאריכים. חדרי מיון מלאים בגברים מוכים. אנשים לא מסתדרים, ופר שלום הבית בכל משפחה בישראל. לא נעים לומר את זה. אבל חז"ל הגיעו למסקנה והבינו שבלי אותו יצר, בלי אותו כוח שמושך ומחבר בין בני הזוג, אין קיים למין האנושי. לא תהיה שום מוטיבציה, לא יהיה מה שידרבן את האדם להתחתן ולהקים בית. נכון? זה לא נעים לומר, אבל כנראה שהדבר המרכזי, אחד הדברים החזקים שמדרבנים ויוצרים את המוטיבציה להביא ילדים לעולם ובכלל להתחתן, שכשזה לעצמו דבר נפלא וחיובי, אבל המוטיבציה הזאת נובעת מאותו יצר, מאותה תאווה עוצמתית שקיימת באדם, והיא זאת שמעוררת אותו לאותו עניין. מסתבר בעצם שללא אותם יצרים, ללא אותו יצר לב האדם רע מנעוריו, לא היה קיום למין האנושי. למשל, ניקח את יצר הממון. בלי יצר לממון, איך אדם היה נראה? אנחנו פיתחנו את הציוויליזציה, קידמנו את העולם, רק בגלל דבר אחד. בגלל שיש לנו רצון ויש לנו צורך לרכוש ממון, להתקדם, להשיג לעצמנו כל מיני קניינים ואמצעים שיקלו על החיים שלנו. אם לאדם לא היה יצר לממון, הוא היה יושב בבית ולא יוצא ולא מביא פרנסה הביתה. היה אומר לבני ביתו, לכו תאכלו עשב בגינה. היינו רוכבים על חמורים, גרים במאורות אבן, והעולם היה נראה כמו בתקופת האבן. בגלל שיש לנו את התאווה לממון, אנחנו יוצאים לעבודה, אנחנו מקדמים את העולם, מפתחים ובונים ויוצרים חיים. יצר האכילה זה דבר רע? זה באמת יכול להיות דבר רע. שאלה איך משתמשים בו ואיך עושים איתו. הרי בלי אכילה אדם יכול, אדם יפגע בעצמו. בלי אכילה אדם יכול למות. אני מכיר בחור צעיר, מאוד מאוד, מאוד מאוד מסכן. כבר בגיל צעיר הוא התחיל עם כל הנושא הזה של דיאטות. הוא רצה להיות מאוד מקובל בחברה. אז הוא התחיל והוא הגזים, וזה נכנס לו כמו איזו אובססיה כזאת לנושא של דיאטות. הוא הגזים ופגע בעצמו בצורה מאוד חמורה.
הוא הגיע למצב של אנורקסיה. הוא פשוט לא מסוגל כבר להקל, הקיבה שלו מעכלת מוצקים, הוא צריך לקבל כל דבר דרך זונדה, שוקל ממש משקל זעיר, לא גייסו אותו לצבא, הוא אדם מאוד מאוד חולני שכל הזמן מאשפוז לאשפוז, הוא אדם מסכן. איך אנחנו מגדירים אדם שאין לו תיאבון לאוכל? כל אמא יודעת שברגע של הילד שלה אין תיאבון לאוכל, זה הסימפטום הראשוני להתפתחות של מחלה מסוימת. אדם בריא זה אדם שיש לו תיאבון. ואדם בריא זה יש לו תיאבון לממון, יש לו תיאבון לאוכל, ויש לו תיאבון גם לשאר הדברים. זה קיומו של העולם, וכך בורא עולם יצר אותנו. למעשה יצר לב האדם רע מן אוריו, זה נכון. אבל לולא אותו יצר לא היה קיום לעולם. עכשיו יש כאן איזשהו מצב מאוד מאוד מוזר. מצד אחד בורא עולם יצר את יצר לב האדם הרע מן אוריו. שאותו יצר במידה מסוימת הוא כוח הרסני. הוא כוח משחית. הוא זה שמפיל אותנו, הוא זה שאורס לנו את החיים. אבל מצד שני אין קיום לעולם בלי אותו יצר. מצד שני יש לו גם צד חיובי לאותו יצר. הוא כוח שיכול להיות כוח בונה, כוח מפרה, שבזכותו יש חיים. השאלה הגדולה היא, מה עושים עם אותם יצרים? אם בורא העולם יצר את האדם עם יצר לב האדם, עם אותם תאוות, עם אותם כוחות, מסתבר שבפוטנציאל אפשר לעשות איתם דברים טובים. וכאן בעצם באה לידי ביטוי הבחירה החופשית של האדם. אם האדם יודע איך לעשות שימוש נכון עם היצרים שלו, היצרים הופכים להיות לכוח חיובי, לכוח בונה וכוח מפרה. אם האדם לא יודע לעשות שימוש נכון עם היצרים שלו, הם כוח מאוד מאוד הרסני. וכאן בעצם הרעיון הגדול. יש איזושהי נקודה מסוימת שעד אליה היצר הוא חיובי ובונה. ויש נקודה, מאותה נקודה והלאה, היצר הזה הופך להיות כוח מאוד מאוד מסוכן שצריך להיזהר מפניו. מהי אותה נקודה? אומרת לנו התורה, אמר הקדוש ברוך הוא, בלשון חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, בראתי יצר רע, בראתי לו תורת תבלין. פירוש, בורא עולם יצר את התאוות ואת היצרים שבאדם. הוא לא יצר אותם בשביל שאני אנוון אותם. הוא לא יצר אותם בשביל שאני אשליך אותם בפינה ויחיה חיי נזירות ויתעלם מהם. דרך אגב, זה גם לא יצליח, כי זה לא טבעי לאדם. הוא יצר אותם כדי שאני אשתמש בהם, אבל במידה הנכונה. ומה היא אותה מידה הנכונה? יש נקודה מסוימת, שעד אליה אני זה ששולט ביצר. אני זה שמכוון אותו. אני זה שמדריך אותו. אני בעל הבית, ואני קובע לו את הגבולות ואת הפרופורציות. אני קובע לעצמי כמה לאכול ומתי לאכול ומה לאכול. אני קובע לעצמי כמה להרוויח ממון, איזה סוג של ממון, באיזה אופן מותר לי להרוויח את הממון. חס ושלום לא על חשבון הזולת. חס ושלום לא לגרום נזק לחברה על ידי זה שאני רוצה למלא את חשבון הבנק שלי. אני קובע לעצמי את הגבולות, גם בכל התחום הזה של חיים, חיי משפחה, בין גבר ואישה. אדם צריך לדעת שיש נקודה מסוימת, שברגע שהוא שולט על היצר ומכוון אותו, היצר הוא כוח חיובי, הוא כוח קדוש. אבל ברגע שעברתי את הגבול, והיצר הפך להיות בעל הבית שלי, והוא זה ששולט עליי והוא זה שמנחה אותי, כאן מתחילה הבעיה, והבעיה היא גדולה מאוד. משום שברגע שאני איבדתי שליטה, אני הפכתי להיות עבד נרצע לתאוות וליצרים שלי. יש איזושהי אשליה מסוימת בעולם המודרני, שמקובל לחשוב שאדם שחי חיים של הפקרות, חיים של מה שבא לי ומה שמתחשק לי, הוא אדם חופשי, הוא אדם מאושר. וזו טעות גדולה שתכף אנחנו נראה אותה. זו טעות בראש ובראשונה, משום שאדם מופקר שעושה את מה שהוא רוצה, הוא לא באמת עושה את מה שאני, הנשמתי שלו רוצה. הוא עושה את מה שהתאוות שלו מכוונות אותו. הוא עושה את מה שהיצרים שלו כופים עליו לעשות. אדם אומר, אני רוצה גלידה. מה זאת אומרת אני רוצה גלידה? מי אצלך רוצה גלידה? הבטן מאוד מאוד רוצה גלידה. השאלה האם אתה מסוגל לשלוט או לרסן את הרצון הזה? במקרה שאתה יודע שהרצון הזה עכשיו הוא לא במקום, שהרצון הזה עכשיו הוא שלילי? או שאתה לא מסוגל. יש אנשים שלא יודעים לדחות סיפוקים, הם לא יודעים לרסן את התאוות שלהם. יוצא שהם עבדים נרצעים לתאוותיהם, ליצרים, והם לא בדיוק אנשים חופשיים, הם פשוט עבדים, עבדים של איזה כוח פנימי שקיים בתוכם. עד כאן, בשלב הראשון, אנחנו מבינים שעיקר תפקידו של האדם זה לחיות חיים מאוזנים, חיים שיש בהם הרמוניה, שמצד אחד אני משתמש ביצר, אני מפעיל אותו, אני חי חיים שלמים ואמיתיים, אבל מצד שני, אני זה ששולט בו. אני זה שמרסן אותו ונותן לו גבולות. עד כאן אני חושב שלא חידשתי שום דבר, וכולם מבינים את זה. כולם מבינים שבעצם מותר האדם מן הבהמה. ההבדל, אחד ההבדלים המהותיים בין אדם לבהמה, שלי יש יכולת לרסן ואת תאוותיי. בניגוד לבהמה שאין לה את היכולת, היא נשלטת על ידי דחפים, על ידי אינסטינקטים ותאוות. הרבה פעמים בשלב הזה, כששומעים את מה שאני אומר, אנשים קמים ואומרים, "שמע, זה נשמע נחמד, זה נשמע גם מאוד, משכנע והגיוני." זה נכון, מותר האדם מן הבהמה, זה אחד ההבדלים היסודיים בינינו לבין בעלי החיים. אבל, אם אתה הולך לבנות לי חיים כאלה, אם אני הולך עכשיו לשנות את אורח החיים שלי, ולבנות לעצמי מערכת של חוקים, מערכת של הגבלות על פי ההוראות של התורה, על פי המסורת היהודית,
נכון שזה בונם בי משהו בתור אדם, זה עושה אותי לסוג אחר של אדם, אדם הרבה יותר מאופק, הרבה יותר מרוסן. אבל באיזשהו מקום, הפחד שלי, שחיים כאלה, הם נראים לי חיים מדכאים. הם נראים חיים נטולי הנאות. כי סך הכל מה זאת הנאה? הנאה זה לזרום עם החיים, אכול ושתוק עם אחר נמות. בוא נעשה מה שאנחנו רוצים. תן לי לעשות את מה שהרגע, הרגע מתחשק לי. ואתה כל הזמן מצייר לי מין חיים כאלה שבה אני כל הזמן צריך להיות תחת שליטה, עם מודעות. להיות כל הזמן אדם ששולט ומרסן ומקביל, לא לומר את מה שאני רוצה לומר, לא לאכול את מה שאני רוצה לאכול, לא לקחת את מה שבא לי לקחת. חיים כאלה, אולי ברמה התיאורטית, ברמה הפילוסופית, הם נכונים. אבל במידה מסוימת הם נראים חיים מאוד עצובים. הם נראים חיים שנטלו מאיתנו את כל שמחת החיים. כי מה זאת שמחת חיים ומה זאת הנאה אם לא לקחת את כל מה שאני רוצה ולעשות את מה שבא לי, כמו שמקובל לומר בעולם המודרני. וכאן אני רוצה ציבור יקר, לבדוק יחד איתכם, האם באמת ההנחה הזאת נכונה, אולי התחושה הזאת שקיימת אצל כולנו, האם היא באמת נכונה? האם באמת חיים של הנאה, חיים מאושרים, הם חיים של הפקירות? הם חיים שבה סגנון חיים של בא לי, של מתחשק לי? בוא נבחן את זה. ובוא נסתכל, ננסה לנתח מבחינה אולי, מבחינה פסיכולוגית, מה זה המושג הזה, הנאה? איך זה בעצם פועל בנפש של האדם? חזל בגמרא במסכת נידה, אחד מחכמי ישראל, רבי מאיר, זה שקברו בטבריה, רובכם מכירים אותו. את הקבר שלו. רבי מאיר, התנא רבי מאיר, שואל שאלה במסכת נידה. הוא שואל שאלה מאוד מאוד יסודית על אחת מההלכות, אחת מהחוקים הבסיסיים שקשורים לחיי המשפחה היהודית. אנחנו מכירים את הנושא הזה של טהרת המשפחה. את אותם הגבלות, את אותם הרחקות שהתורה ציוותה על גבר ואישה לשמור במהלך הנישואים שלהם. אנחנו לא נרחיב על זה יותר מדי, אבל ברמת העיקרון נדבר על זה מלמעלה. שואל רבי מאיר. הוא אומר, למה התורה ציוותה על גבר ואישה להתרחק זה מזו מבחינה גופנית? בערך שבועיים בחודש. למה? למה אמרה התורה שאישה צריכה להתרחק מבעלה? אני לא מבין מה. זוג נשוי כדת משה וישראל יש ביניהם אהבה. ובאופן טבעי הם, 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 הם מרגישים את הצורך, כן, לממש את הקשר שביניהם. למה בורא העולם צריך לבוא ולהתערב ולקבוע לנו גדרים וגבולות? זאת השאלה שמופיעה בגמרא מפיו של רבי מאיר. עונה רבי מאיר ואומר, אמר הקדוש ברוך הוא, אני מכיר את הטבע שלכם, יצר לב האדם רע מנעוריו. אמר הקדוש ברוך הוא, למה אני מרחיק בין גבר ואישה, למה אני מצווה עליהם? מתוך שרגיל בה, הוא קץ בה. ומתוך שהיא רגילה בו, אז יכול לומר, אפשר לומר שגם היא קצה בו. גבר ואישה במהלך החיים, מממשים את הקשר שביניהם. יש תהליך של שחיקה. יש תהליך של מעיסה. מתוך שרגיל בה, הוא קץ בה. אמר הקדוש ברוך הוא, יקחו לעצמם פסק זמן, איזושהי הפוגה. והתרחקו פיזית, לא נפשית, פיזית זה מזו. ואז במשך הריחוק, תקופת הריחוק שנמשכת בערך שבועיים, הם מחדשים את רמת הגעגועים, את הרצון להתקרב זה לזו. ואז אומר רבי מאיר, ואז אחרי התקופה הזאת של הריחוק המסוים הזה, היא נדמת לו ככלה ביום חופתה. כאילו חוויה חזשה של ליל הכלולות, של חתונה מחדש. בעצם רבי מאיר מלמד אותנו כלל מאוד מאוד יסודי בפיזיולוגיה ובפסיכולוגיה של האדם. מה זו בעצם ההנאה? הנאה למעשה מורכבת מהתהליך הבא. יש לאדם חמישה חושים. יש כאלה טוענים שיש גם שישי, אבל נשאיר את זה למקום, להזדמנות אחרת. יש באדם, לכולנו יש חמישה חושים. החושים שלנו הם אלה שקולטים כל הזמן גירויים מן החוץ. אנחנו כל הזמן קולטים גירויים מן החוץ. אנחנו שומעים קולות, אנחנו רואים מראות, אנחנו מריחים ריחות. אנחנו חשים כל מיני עצמים שבהם אנחנו נוגעים. במשך החיים, אנחנו כל הזמן קולטים גירויים, כל הזמן, כל הזמן. והגירויים האלה נכנסים דרך החושים, והם נקלטים ומתורגמים על ידי המוח לתחושות, לחוויות מסוימות. למשל, אם אני יוצא לטיול ואני רואה תמונת נוף יפה, אני הולך למוזיאון, אני מסתכל על תמונה, על ציור יפה. העיניים שלי קולטות סוג של גירוי, זה גירוי לחוש הראייה. במקרה הזה זה גירוי חיובי. משום שהגירוי החיובי הזה נקלט על ידי העיניים, עובר אל המוח, והמוח מתרגם את הגירוי הזה לתחושה של הנאה. זאת אומרת, מה זאת הנאה? ההנאה לא נוצרת מהעיניים. העיניים הם רק המדיום, הם רק הכלי שמעביר את סוג הגירוי. המוח הוא זה שמתרגם את המראה לתחושה של הנאה. אותו דבר עם אדם מריח ריח טוב. המוח מתרגם את זה לתחושה של הנאה, של שביעות רצון. כשאדם שומע צליל יפה, המוח מתרגם את זה לתחושה של הנאה. זה גירוי חיובי. ישנו גירוי מסוג אחר. גירוי שלילי. כשאדם קולט גירויים מן החוץ, גירויים שליליים, למשל אדם מריח ריח לא נעים. אז הוא למעשה קולט גירוי שלילי, המוח מתרגם את זה לתחושה של אי נעימות. כשאדם שומע קול צורמני או מראה דוחה, אז המוח מתרגם את זה לתחושה של סבל או של אי נעימות, תלוי לפי הרמה של הגירוי.
למעשה כל הגירוי, כל ההנאות הן פונקציה ותוצאה של קליטת גירויים מן החוץ. גירוי חיובי וגירוי שלילי. עכשיו, יש כלל בפיזיולוגיה, בטבע של האדם, כך ברא אותנו ברוא עולם ועל זה אי אפשר להתווכח. יש גבול מסוים עד לאן, גבול מסוים שעד כמה אני יכול לקלוט גירויים מן החוץ ובאיזה עוצמה אני יכול לקלוט את הגירויים. לדוגמה, קחו לכם נערה שיצא עכשיו לחופש הגדול, הנה מתחיל עכשיו החופש, והיא יוצאת לחופש הגדול. אז החברות שלה עוזרות ומוצאות לה עבודה. איפה הן מוצאות לה? הם הכינו לה את ההפתעה של החיים שלה. היא הייתה מוכרת וידועה בכל הבית ספר כזללנית מספר אחד של גלידות. אוי כמה שהיא אוהבת גלידות, מכל הסוגים, לא משנה, עם כל התוספות. הם סידרו לה עבודה כמתנת יום הולדת, מתנת החופש הגדול, לעבוד בדוכן לגלידה. במשך כמה ימים בשבוע הראשון היא עובדת וחוגגת וזוללת שמה, כן, כתוב ליבה. ועכשיו אני אשאל אתכם שאלה, גם הזללנית הגדולה ביותר בעולם, זללנית הגלידות, כמה ימים אתם נותנים לה שתוכל להמשיך בחגיגה הגדולה? כמה ימים? יש כאלה יגידו כמה שעות, לא יותר. יום, יומיים, שלושה, תוכלי כמה שאת רוצה. בסופו של דבר זה נמאס. למה זה נמאס? מסתבר שהמציאות של האדם בנויה בצורה הזאת. כל גירוי שאני קולט, כל הנאה מתחילה תמיד בגדול. זה כמו משולש שיש לו בסיס רחב. היא מתחילה תמיד עם עוצמה מאוד גדולה. אני קולט את הגירוי בעוצמה גדולה ואני חש תחושה של חניה, של הנאה. זאת חוויה אדירה. אבל מה קורה עם הזמן? ככל שאני ממשיך לקלוט את אותו גירוי, העוצמה, היכולת שלי להנות הולכת ומצטמצמת. ואז כמו משולש, המקבילים נפגשים. למעשה הם נפגשים בו איזושהי נקודה שנקראת בפסיכולוגיה נקודת סף רוויה. סף הרוויה זה אותה, הרוויה זה אותה נקודה שבה אני האדם כבר חדל להפיק הנאה מאותו סוג של גירוי. זהו, סבתי, אני רווי. מיציתי, זה היה טעים, זה היה נחמד, הכל טוב ויפה, אבל די, כמה אפשר? זה כבר לא טעים לי. סף רוויה. עכשיו שימו לב למבחן הגדול של האדם. אדם בוגר בנפשו, אדם שיש לו שליטה, שהתחנך על שליטה על יצרים, יודע לדחות סיפוקים, יודע מה זה הערך של איפוק בחיים. ברגע שהוא צורך גירוי מסוים, הנאה מסוימת, והוא מגיע לסף רוויה, אז הוא מבין שהכלל בחיים הוא, שאחרי שהגעתי לסף רוויה, אני צריך לקחת כמה צעדים אחורה, ולעשות את מה שנקרא בכדורסל פסק זמן. קח לעצמך איזושהי הפוגה, קחי לעצמך הפוגה של כמה ימים, עוד כמה ימים תבואי ותאכלי עוד מנת גלידה, וגם תהני ממנה. זה אדם בוגר בנפשו. אדם שאינו בוגר בנפשו, שאין לו שליטה, או לא התחנך, הוא חסר משמעת עצמית. אז מה הוא עושה? הוא אומר לעצמו במוח, יש לו איזושהי בעיה. הוא אומר לעצמו, רגע, זה לא ייתכן. הרי אני אוהב גלידות. אני מאוד מאוד אוהב גלידה. אבל איך ייתכן שהגעתי למצב של רוויה? זה כבר לא טעים לי. למה אני לא ממשיך ליהנות? זה לא בסדר. במוח כתוב לו שגלידה שווה הנאה. אבל הוא לא מבין למה בפועל החוויה נגמרה. אז הוא מנסה לייצר לעצמו שיטות חדשות כדי להגביר ולהעלות את סף הגירוי, את סף הריגוש. מה הוא יעשה? אז הוא יוסיף כל מיני פצפוצים, שוקולד, פצפוצי אורז, ואני לא יודע מה, ושברי עוגיות, וכל מיני קרמלים, וסירופים של שוקולד למיניהם. הוא מנסה להעלות את סף הגירוי. יכול מאוד להיות שזה יעבוד לכמה דקות, לכמה פעמים. אבל מה יקרה אחרי כן? אחרי שאדם עובר את סף הרוויה, אם הוא לא חדל לצרוך מאותו הגירוי, הוא יגיע בהכרח גם למה שנקרא סף דחייה. סף דחייה זה אותו שלב שזה כבר, לא רק שזה לא מענה אותי, זה פשוט דוחה. אני לא יכול להסתכל, אני רק חושב על גלידה, זה כבר מעורר לי בחילה. זה הרעיון הגדול. מה זו בעצם הנאה? הנאה זה לדעת להשתמש ולצרוך מן העולם, ממקורות ההנאה, את המידה הנכונה, בזמן הנכון ובכמות הנכונה. אנחנו תכף נראה שלמעשה תורת ישראל עובדת על הרעיון הזה. בורא העולם לא מנסה לקחת, ליטול מאיתנו את הנאות העולם הזה. התורה לא מנסה לנטרל את האדם מחיים של הנאות וחיים שיש בהם תענוגים. בדיוק ההפך. בורא העולם שהוא המדריך האמיתי והגדול של האדם, המחנך הדגול של האדם, סך הכל מסביר לו ומראה לו עד כמה לצרוך מן העולם הזה. עד כמה לקחת ועד כמה לקבל. והדבר הזה נכון בכל תחום של הנאות. הדבר הזה נכון בין קשר בין גבר לאישה, את הגבול והעמידה שנותנת לנו התורה. שאם גבר ואישה לא שומרים על הגבול הזה, הם מהר מאוד מגיעים לסף רוויה, סף דחייה, עד לשלב השלישי שזה הגירושין. הדבר הזה נכון גם בענייני אכילה ובשתייה ובשינה. קחו את הישנוני הגדול ביותר בעולם. כמה הוא יכול לישון? 17 שעות, יישב במיטה. די, אני רוצה כבר לקום. הדבר הזה נכון לגבי חוויות, טיולים למשל, בילויים. אדם שעובד בחברה להגנת הטבע ויוצא כל יום לטיול. מדריך טיולים נהנה מהטיולים כמו שאנחנו יוצאים פעם בשנה? ודאי שלא. די, זה כבר נמאס לו. כבר מיצה. אישה שאוהבת לעשות קניות, מה שנקרא שופינג. יש נשים שאוהבות, כל הנשים אולי, אוהבות לטייל בקניונים, במרכזי קניות. קח את אשתך, תעשה ניסיון. תן לה יומיים שלושה לבלות שם. שתהיה שם 20 שעות ביממה. די, מאס. כמה אפשר? כל דבר במציאות, כל הנאה בנויה בעצם על הרעיון הזה, על המידה הנכונה, שאם עברתי אותה,
אז בעצם יריתי לעצמי כדור ברגל. זה גול עצמי, משום שאני גרמתי לכך שאני כבר חדל מלהפיק את אותה הנאה. אני פגמתי ביכולת שלי לצרוך את אותם גירויים, לקלוט אותם גירויים, ולהפיק לעצמי חוויה של הנאה. וזה, הדבר הזה, צריך להבין, הוא נכון לגבי כל סוגי ההנאות בעולם. פעם אמר לי מישהו, תראה הרב, יש דבר אחד שאתה לא צודק. אתה צודק לגבי כל שאר הדוגמאות שנתת, אבל יש דבר אחד שאף פעם לא נמאס. שמה אין סף רוויה. מה? אז הוא אומר לי, כסף. כסף אף פעם לא נמאס. אומר, אם אתה רוצה, תנסה אותי. תנסה אותי, תן לי, ותראה שאף פעם לא נמאס לי. טוב, אני הייתי מעדיף שתעשה את הניסוי עליי, אבל זה לא כך ילך, נכון? אמרתי לו, תשמע, אני רוצה להסביר לך משהו. כך למשל אדם מאוד מאוד עשיר. אומרים שביל גייטס אולי אדם העשיר בעולם. נניח שיש לו 50 מיליארד דולר, זה הסכום שמדובר עליו כרגע. אז תאר לעצמך שביל גייטס, שבאמת באמת משופע בממון, הולך לישון, 4 לפנות בוקר פתאום טלפון. הוא מתעצבן, הוא קם מתוך בעלה, מי זה מהיר אותי? מי זה מפריע לי באמצע השינה? אני לא יודע מה אני אעשה לו. הוא מרים את הטלפון מהסקרנות שלו, הטלפון לא חדל לצלצל, ועל הקו מנהל הבנק. אמר לו, תגיד לי, חתיכת אידיוט, מה אתה מתקשר אליי? מה אתה... אני לא מבין, באמצע הלילה, אתה לא מבין שאתה מפריע לי? אז אמר לו, לא, בילי, בילי, אתה חייב לשמוע. בילי, תשמע, חבל על הזמן. יש לי בשורה טובה, זה אתה הרווחת עוד מיליון דולר. עוד מיליון דולר לחשבון הבנק שלך. מה אתם אומרים? מה תהיה התגובה של בילי? הוא יקפוץ משמחה? הוא יקפוץ משמחה, ודאי שלא, נכון? הוא כל כך התעצבן, הוא כל כך התרגז על המנהל הזה, בשביל דבר כל כך פרוט וחסר חשיבות, אתה מאיר אותי, אתה מפריע לי בשינה, עוד מיליון דולר, ביג דיל, אפשר לחשוב, עוד מיליון דולר, 50 מיליארד. אתה יודעים מה הוא יעשה? מעצמים שלו, הוא יקום בבוקר, ילך ויקנה את הבנק, כדי שיוכל לפטר את המנהל. אבל אם אחד מאיתנו היה מקבל ב-4 לפנות בוקר בשורה, שהרווחנו מיליון דולר, קפיצה עד התקרה, נכון? משמחה? הייתי אומר למנהל הבנק, תקשר אליי גם מחר, אין לי שום בעיה. מה ההבדל ביני לבין ביל גייטס? שאני לא רווי. ביל גייטס רווי. כל דבר בחיים זה עמידה נכונה. מערכת התורה, מערכת המצוות, זה מערכת בעצם שמדריכה את האדם לדעת איך להשתמש בעולם, להשתמש ולקחת מן העולם הזה את מה שהתיר בורא עולם. ומה שהתיר בורא עולם, אלה הדברים שבאמת האדם צריך. בגבול הנכון, במידה הנכונה. בסופו של דבר, בגדול, תוצאת הלוואי של זה, שכשלאדם יש יראת שמיים, כשאדם הוא מציית לאלוקים ולוקח בחשבון את רצונו של האלוקים בחיים שלו, אז בסופו של דבר תוצאת הלוואי של זה, שגם לא רק שהוא לא מאבד את ההנאות בחיים, הוא יודע תמיד לשמור על הפרופורציות ועל האיזון הנכון, והוא יודע ליהנות בחיים במידה הרבה יותר חזקה מאדם שחי חיים של הפקרות, שבה הוא מרגיש שהכל מותר לו ואת הכל הוא רוצה לקחת מן העולם. הייתי פעם באיזושהי הרצאה, בבית ספר לילדים, באיזשהו מקום בארץ, מאוד מאוד מוכר. הרצאה בפני ילדים יחסית צעירים, ילדים בכיתה ז', אני מניח שזה גיל 12 או 13. בית ספר שאיננו דתי. הגעתי שם להרצאה, דיברתי שם על אמונה, על השגחה, כל מיני סיפורים יפים לקראת החגים. הילדים ישבו והקשיבו בקשב רב ונהנו. יפה מאוד. בסוף ההרצאה ניגשה אליי המורה ואומרת, אם לרב יש זמן, אתה יכול להישאר, והילדים רוצים להתייעץ איתך בדברים אישיים. הם ביקשו לדבר עם רב. ימים טובים, ילדים מבקשים לדבר עם רב, נו. טוב, אמרה לתלמידים, אני מבקשת לצאת החוצה, ועכשיו כל אחד ייכנס לפי תורו, והרב יישאר איתכם כמה דקות לשמוע את השאלות שיש לכם. חשבתי כבר איזה שאלות. מה כבר הם יגידו לי? יש להם קושיות על רשי, על הרמב״ם, משהו לא מובן בגמרא. נכנסה ילדה, ילדה בכיתה ז', נראית, מה אני אגיד לכם? באמת קטנטונת. אבל מה שמדהים, גוף של ילדה, מבט של אישה מבוגרת. מבט של אישה מבוגרת, מבט כל כך רציני, כאילו מישהי שעברה כבר בחיים, כל כך הרבה דברים, נו נו. אני יושב ואני אומר, נו, איזה קושייה שלך על רשי? מסתכלת עליי ונועצת במבט כזה רציני ואומרת לי, הרב, אני מוכרחה להתייעץ איתך, אני פשוט בדילמה. נו, איזה דילמה? היא אומרת, תראה, ואני וחבר שלי הגענו לפרשת דרכים, ואני פשוט מתלבטת אם להישאר או להיפרד, ואני לא יודעת מה לעשות. אני לא יודעת אם אני חולם, אני לצחוק או לבכות, אני... מה, ילדה בכיתה זין, פרשת דרכים, את בהתלבטות, את בדילמה. אמרתי, תגידי לי, נגמלת ממטרנה בכלל? בת כמה את? מסכנה, עברה הרבה חוויות בחיים, היא כבר מכירה הכל. יצאתי משם, כל כך ריחמתי עליה, כל כך ריחמתי עליה. היא בטוחה שהיא מאושרת, ההורים שלה בטוחים שהיא מאושרת. היא בטוחה שהיא חיה בעולם שבו הכל מותר, אנחנו לא צריכים לחכות לגיל מבוגר בשביל להתחיל דברים. אפשר לתת לילדים לעשות את הכל, נכון? ציבור יקר, אתם יודעים איזה עולם אנחנו יצרנו? איזה עולם אנחנו יצרנו לילדים שלנו? אנחנו יצרנו עולם שבו הילדים האלה איבדו את התמימות שלהם. ילדים שכבר טעמו מכל דבר בעולם, ולמעשה התוצאה היא שהם הפסידו את כל עולם הילדות, את כל עולם התמימות. אני רוצה לספר לכם על זה משהו.
הלכתי עם אשתי לקנות מתנת יום הולדת לקרוב משפחה, ילד בן 10. נכנסנו לחנות מסוימת, מתייעצים עם המוכר, לא מצאנו. מתקשרים לאימא, עוד מעט מתחילה יום הולדת, שלא נפסיד את המסיבה, הפופקורן ייגמר. אני אומר לאשתי, נו כבר, צריך להזדרז, צריך למצוא איזה מתנה, ואנחנו לא מוצאים. מתקשרים לאימא של הילד ואומרים לה, תגידי, יש כאן מדף שמתאים לגילאים, בטווח הגילאים הזה. מה את אומרת על המתנה, על המשחק מסוג זה וזה? לא, זה כבר יש לו. מה את אומרת על המשחק ההוא? לא, זה גם יש לו. את ההוא קיבל שנה שעברה, ואת ההוא קיבל לפני חודש מאבא שלו, ואת ההוא, אבא שלו הבטיח לו שעוד חודש הוא יקנה לו. ציבור יקר, אנחנו לא מצאנו שום מתנה. בסוף לקחתי 100 שקלים, נתתי לו מתנה, אמרתי לו, הולך תסתדר, תקנה בזה פלאפל. אמרתי לאשתי, אני מאוד מרחם על הילד הזה. איזה ילד מסכן זה ילד שאי אפשר להפתיע אותו במתנת יום הולדת. ילד שיש לו הכל הוא ילד מסכן. ילד שטעם הכל זה ילד באמת אומלל, כי אין לו ממה ליהנות. כל הנושא של הרעיון של ההנאה זה ההפתעה, זה התולדה של החוסר. כשחסר לי דבר מסוים, ואז אני מקבל אותו אחרי תקופה, אני יכול להתרגש, אני יכול גם ליהנות, במידה הנכונה. קחו למשל דוגמה ילד שיש לו 1,000 סוכריות בבית, והוא זולל בלי סוף. לעומת ילד שיש לו רק סוכריה אחת והוא יאכל אותה בשבת. מי יותר מאושר? מי יותר נהנה מהסוכריה? זה פרדוקס, לכאורה זה שיש לו 1,000 סוכריות, אבל זה בדיוק ההפך. דווקא זה שיש לו את הסוכריה האחת והוא מצפה ומייחל, נהנה מהסוכריה הזאת הרבה יותר. אז אני לא אומר שצריך לתת לילדים שלנו רק סוכריה אחת בשבוע, ודאי שלא. אבל הרעיון, ברמת הרעיון זה נכון. לפני כמה זמן נסעתי באחת השכונות החרדיות בירושלים, שכונת מאה שערים בשבילכם. נסעתי עם נהג מונית, אשתו ישבה מאחור, אני לא מכיר אותם, ונתקענו שם בפקק, כל מי שמכיר את האזור הזה יודע ששם הפקקים זה דבר קבוע. רחובות מאוד מאוד צרים. ואז אנחנו רואים התקהלות מאוד מאוד גדולה של ילדים במדרכה. ילדים חרדים. וזה לא דבר נדיר בשכונות חרדיות, מי שמכיר. התקהלות של איזה 40 ילדים קטנים, מתקהלים, וכולם מסתכלים למעלה. אנחנו רואים שיש שם המגדניה, והמוכר תולה שם שלט על מבצע, רוג הלך ב-20 שקלים. וואו, איך הילדים מסתכלים. בכזאת התלהבות, בכזה עניין. ואחד מסביר לשני, ואחד מתאר לשני. הם מאוד מתלהבים. יושב הנהג מונית וצוחק ואומר לי, תגיד לי, אני לא מבין את הקטע שלכם, אתם הדוסים. אני באמת לא מבין אתכם. הוא אומר, שמע, אני עובד פה כל הזמן. כל דבר קטן, כל דבר חריג יוצר התקהלות. תראה את הילדים האלה, מה הם מסוקרנים כל כך? מה יש לראות? שלט, רוג הלך. בשכונה חילונית, בחיים זה לא היה קורה. אלה ילדים שכל דבר קטן מסקרן אותם, וכל דבר קטן מושך את תשומת ליבם. אם אני רק יעצור פה, יחליף גלגל לפנצ'ר, אז מיד יתקהלו ויסתכלו על 1,000 עיניים. אני לא עניתי, לא צחקתי, ידעתי שזה במידה מסוימת הוא מצביע על תופעה נכונה. אשתו יושבת מאחור, ואז היא אומרת לו ככה, היא דופקת לו על הכתף ואומרת לו, היא אומרת לו, שמוליק! שמוליק, אתה רוצה שאני אסביר לך למה זה נובע, למה הם מסוכנים? אני אגיד לך מה זה נובע. היא אומרת לו, שמוליק, הילדים האלה זה נובע מהתמימות שלהם. הם ילדים כל כך תמימים, הם ילדים שלא טעמו הכל בחיים. אז כל דבר קטן מלהיב, כל דבר זה אטרקציה, כל דבר זה חדש, כל דבר זה ריגוש בחיים. ואז היא אומרת לי, אבל אתה יודע הרב, אני יש לי בת כבר בת 12. היא רק בת 12, אבל היא מה זה מבוגרת, היא מה זה זקנה. היא ילדה שטעמה הכל. אבא שלה הכניס לה אל הבית את האינטרנט ואת הכל, והיא רואה הכל, והיא קוראת עיתונים, והיא יודעת את כל סודות העולם של המבוגרים. היא התבגרה מהר, היא בבת אחת קפצה כמה שלבים, והגיעה למצב שהיא כבר מכירה את כל החוויות, יש לה חבר, היא טעמה את כל החוויות שבעולם. כמה שהיא מסכנה. אני אגלה לכם סוד, אני ערכתי מחקר מדעי, אבל אל תגלו אותו לאף אחד. אני יצאתי לבדוק ואני גיליתי שאין יותר ילדים בעולם. באמת, אין יותר ילדים. יש פשוט מבוגרים בגוף קטן. אלה ילדים שהתבגרו מהר מאוד. אלה ילדים שאיבדו את עולם הילדות שלהם ואת התמימות, אז הם איבדו גם את האושר בחיים ואת ההנאה. כי אושר והנאה זה לא חיים של הפקרות שבה הכל מותר. והבעיה שלנו שאנחנו רוצים ליהנות מכל העולמות. אנחנו רוצים ליהנות ואנחנו לא יודעים לרסן, ואנחנו לא יודעים להתאפק. אז בשביל זה אנחנו מפסידים, מפסידים בגדול. כי הנאה זה בראש ובראשונה חיים של איפוק, חיים של ריסון. ומי לנו יותר מבורא עולם שהוא המדריך הגדול, שיודע לומר לנו ולהדריך אותנו מה הכמות המותרת של כל דבר. מהו האופן המותר שבו מותר לנו להשתמש מהנאות העולם הזה. וזה בעצם אחד מהרעיונות של התורה. לתת לאדם את הפרופורציות הנכונות להשתמש בכלים של החיים של העולם הזה, בצורה הראויה. סופו של דבר גם, האדם יהנה יותר ויהיה מאושר יותר. אבל זה עדיין לא הכל. דיברנו רק על אלמנט אחד. בדקות הנותרות שיש לנו, בואו נדבר גם על האלמנט השני. מה זו בעצם הנאה? הנאה אמרנו זה עמידה, הכמות. דיברנו על הפן הפיזיולוגי אולי, הנפשי. בואו נדבר על עוד איזשהו פן, הפן של המשמעות. אני אתן לכם דוגמה. אם אני אציע לאחד מכם, אני אזמין אותו לארוחה. במסעדה הטובה ביותר בעולם, חוויה קולינרית בלתי נשכחת. אתה תשב,
יעמדו שלושה שפים לרשותך ויתנו לך את האוכל הכי טעים בעולם. אכול כפי יכולתך. אתה תלקק את האצבעות ואת המזלגות גם, מרוב שזה טעים. אני מבטיח לך, אבל יש לי תנאי אחד. מה אני אעשה? כולנו נשב סביב השולחן. אתה תאכל איתנו, אבל אתה תשב מתחת לשולחן. אתה מתחת לשולחן. מה יש? תבדוק לנו את הרגליים, את הנעליים. תאכל כמה שאתה רוצה, אבל מתחת לשולחן. מה דעתכם יקרה? הוא באמת ייהנה מהארוחה? אני חושב שלא כל כך. מה בעצם עשיתי? לקחתי כאן הנאה פיזיולוגית ברמת גירוי מאוד מאוד גבוהה, אבל חיברתי אליה משמעות שלילית. זה בעצם השפלה. אני נותן לך לשבת מתחת לשולחן. זה סוג של השפלה נוראית. אז בעצם המשמעות השלילית בעצם הרסה את כל ההנאה הפיזית. עוד דוגמה. אנשים אוהבים כדורגל. אני אקח את אוהד ביתר ירושלים, אלופת המדינה. ואני אציע לו לבוא ולראות את משחק העונה של ביתר ירושלים. באותו הערב ישדרו בטלוויזיה את גמר גביע האלופות, אלופות באירופה. ריאל מדריד מול מילאן. שתי קבוצות שנחשבות באמת, ככה אמרו לי, באמת טובות. עכשיו אובייקטיבית בוא נשאל את עצמנו. גם אוהדי ביתר יודו בזה. מבחינת טכנית, מבחינת כדורגל איכותי. איפה יש כדורגל יותר טוב, איכותי, על רמה? איפה המהלכים הם יותר מהלכים? בוודאי שבאירופה. אם אני אשאל את אוהד ביתר שרוף, איזה משחק אתה מעדיף לראות? את המשחק של ביתר, משחק העונה, שמבחינת כדורגל זה בינוני ומטה, או את המשחק של ריאל מדריד, מילאן, גמר גביע אלופות של אירופה? אין לי ספק מה תהיה התשובה. אוהד ביתר אמיתי יעדיף לראות את ביתר. למרות הרמה הנמוכה, למרות שזה לא בדיוק אותו הדבר כמו באירופה, מסיבה מאוד פשוטה. זה לא רק ההנאה הטכנית מהמהלכים והמשחק. יש כאן עניין של הזדהות. אני מזדהה עם הקבוצה, זאת קבוצת הילדות שלי, היא אומרת לי משהו. יש לה משמעות מבחינתי. אז אני אוהד את הקבוצה הזאת. זאת אומרת, לכדורגל הזה של ביתר יש משמעות ערכית מסוימת מבחינתי. ברגע שאני לוקח את המשמעות החיובית, ואני מצרף אותה להנאה פיזית מסוימת, רמת ההנאה עולה. ברגע שאני לוקח הנאה גבוהה מאוד, בעוצמה גדולה מאוד, ואני מחבר אליה משמעות שלילית, ההנאה יורדת. כתוב בגמרא שבאוכל של שבת יש תבלין מיוחד שנקרא תבלין של שבת. תנסו ותבדקו פעם, ותראו שהאוכל של שבת תמיד יוצא הרבה יותר טעים. כי יש בו תבלין מיוחד, תשאלו כל עקרת בית. יש לך איזה תבלין סודי שאת מחביאה שם במקרר, או בארון, שאת מכניסה אותו רק דווקא בשבת? ודאי שלא. מה זה תבלין של שבת? אני יושב עם בני המשפחה שלי בשבת סביב הסעודה. ייתכן שמבחינה גסטרונומית, קולינרית, אלה אותם הפרודוקטים, אותם המוצרים, אותו סוג מאכלים שאנחנו אוכלים באמצע השבוע. אבל זה תמיד יוצא יותר טעים, אתם יודעים גם למה? משום ששבת זו משמעות אחרת. שבת זה רעיון אחר. שבת זה כל המשמעות של הקדושה, המשמעות של המצווה, של החיבור עם בורא עולם, של שבת קודש. וכשאני ובני ביתי יושבים סביב השולחן בשבת, אז זה לא רק האכילה הפיזית, זה קודם המשמעות וההילה שאופפת את כל הארוחה הזאת. זה התבלין המיוחד. כשאני מחבר משמעות חיובית וערכית להנאה, ההנאה עולה בכמה דרגות. כמעט כל המצוות עובדות על הרעיון הזה, שבו האדם נהנה וצורך משהו מן העולם הזה, אבל המצווה מחברת אותו גם אל משמעות ערכית חיובית. זאת אומרת, המצווה מוסיפה לאדם את המשמעות החיובית. כשאדם אוכל תפוח, אז הוא גם מברך, אז הוא גם נקשר לבורא עולם, הוא מודה לבורא עולם. הוא מוסיף משמעות רוחנית וערכית לפעולה פיזית. ממילא גם ההנאה עולה. לעומת זאת, משמעות שלילית הורסת את כל ההנאה. אני אתן לכם דוגמה ובזה נסיים. איזה בחורה, בת של מולטי מיליונר אמריקאי, עלתה לארץ. תפסת איזה בחור ישראלי באוניברסיטה, קרקר סביבה, קוציניו פוציניו, התחתנו. אבל היא לא יודעת שזה בלוף. היא לא יודעת שהוא לא אוהב אותה, הוא אוהב את הכסף של אבא שלה. אחרי 10 שנות נישואים שהוא הצליח לחלוב כבר את חשבון הבנק של אבא, אז הוא הרגיש שכבר הוא לא זקוק להיות איתה. לקח את המזוודות וברח לה, השאיר לה מכתב. הוא אמר לה, תדעי לך שהכל בלוף. תדעי לך שהכל שקר גמור. אני אף פעם לא אהבתי אותך, רציתי רק את כספו של אביך. הבחורה מתעלפת, מתעוררת אחרי כמה ימים בבית החולים. אבא ואמא מגיעים, דדי מגיע מארצות הברית. ולא, מה קרה? אני אביא עוד נישואים. אנחנו נציל לכם את הנישואים ואת הבית. אל תדאגי, אני אשלם כמה שצריך. היא אומרת לו, אבא, אתה לא מבין מה הוא אמר לי, הוא אף פעם לא אהב אותי. הוא אף פעם לא רצה אותי, הוא רצה רק את הכסף, הכל היה בלוף, הכל היה משחק אחד גדול. אמא שלה אומרת לה, לא, תראי, את עכשיו לא מרגישה טוב. די, אל תחשבי על דברים שליליים, תחשבי חיובי, זה תמיד טוב בחיים. הנה, הבאתי לך כמה קלטות וידאו מהימים היפים. תראי את החתונה שלכם, הנה תראי אתם בירח דבש, הנה תראי איך שאתם עושים סקי בשוויץ, איך שאתם משחקים המדוזות בים. כמה שזה היה יפה, איזה ימים יפים היו, נכון? מה יקרה לבחורה הזאת? כל פעם שהיא רואה את הנשיקות, כל פעם שהיא רואה את הסקי בשוויץ, את החיבוקים, את הקוציניו פוציניו, כל פעם שהיא רואה את הכביכול רומנטיקה, הסבל שלה מתעורר מחדש והוא מתעצם. למה? בעבר הבילוי שלהם יד ביד גרם להנאה.
אבל היום בפרספקטיבה של ההווה, שהיא מבינה מה המשמעות, ושהיא מבינה שזה היה בלוף אחד גדול, היא מבינה שזה היה שקר אחד גדול, אז המשמעות השלילית הרסה את כל ההנאה שבעבר. זאת אומרת, גם אם אני נהנה היום מדבר מסוים, אם בעתיד אני פתאום יבין שלאותה הנאה, לאותה פעולה שעשיתי, יש משמעות שלילית, אז דווקא אותה הנאה, כל הזיכרונות מההנאות של העבר, יגרמו לי סבל נורא והיום. היום בהווה. כשאדם חי חיים נכונים, כשאדם חי חיים שבו היום, בהווה, הוא נהנה, נהנה מהפיזי, אבל מחבר לו משמעות חיובית, אז גם לטווח רחוק וגם לעתיד, זה תמיד יסב לו הנאה, וגם הזיכרונות של ההנאות יציפו מחדש את אותה חוויה של הנאה. אבל כשאדם פתאום יעשה חשבון נפש בסוף חייו, הוא יבין כמה שטויות הוא עשה במהלך החיים וכמה טעויות. כשהייתי צעיר זה היה כיף, אבל היום כשאני מבוגר אני יודע שאלה היו טעויות, אלה היו כישלונות ונפילות, אותם הזיכרונות עלולות לגרום לי לתחושה בדיוק הפוכה ממה שרציתי. אז כדי ליהנות באמת, צריך חיים אמיתיים של משמעות. תודה רבה.